היי לכולם ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון. אז היום זה הסרטון השני בסדרת הבולט ג'ורנל שלי. חודש אוקטובר הגיע והחלטתי לעשות אותו בסימן יותר סתווי, אז אני הולכת יותר על הצבעים של הכתום והירוק. מאז הסרטון הראשון קניתי כמה דברים חדשים, כמו העט הזה שהוא עט מברשת. שוב כתבתי הכל בעיקרון, את כל העיצובים שלי, ועכשיו אני עוברת עליהם עם צבעים, וכמובן שנעזרתי בפינטרסט כדי לצייר את הכל. קניתי גם עטים חדשים של פייבר קסטיל, שאיתם אני הולכת לעשות את כל הקווים החיצוניים. את כל הציורים צבעתי בצבעי עיפרון, וחלק מהפרטים שרציתי שיהיו קצת יותר בולטים עשיתי עם עטים של סטדלר או של סטאבילו. כדי להעצים את האווירה הסתווית, הוספתי עלי שלחת נופלים וציירתי סימנים כאלה של רוח. ואז צבעתי את כל העלים בגוונים של חום, כתום, אדום וירוק. ונעבור לעמוד הבא. למעקב אחרי המטרות שלי בחודש והרשתות החברתיות, עשיתי לכותרות מסגרת של עץ עם קצת עלים בשביל שיתאים לעמוד הראשי של החודש. והשתמשתי באותו עט מברשת שכתבתי בו את השם של החודש בדף הפתיחה. מתחת למעקב אחרי הרשתות החברתיות, הוספתי לוח שנה קטן, שבו אני אסמן את הימים שבהם אני מעלה פוסט לאינסטגרם ופוסט ליוטיוב, כדי שאני אוכל לעקוב פחות או יותר אחרי התדירות שבה אני מעלה את הדברים. אחר כך, במקום המעקב הרגיל אחרי כל ההרגלים שלי, החלטתי לעשות פשוט תוכנית כושר מסודרת ותוכנית טיפוח מסודרת ולוח חודשי קטן מתחתיהם, כדי שאני אוכל לסמן מתי אני עושה את הדברים שתכננתי. ונעבור לכפולות של ימות השבוע. עשיתי את זה על אותו עיקרון של החודש הקודם, אבל הפעם החלטתי לקשט את זה עם מסגרת עץ מסביב לכל עמוד, כדי שיהיה לך פשוט עם הנושא הכללי. אני באופן אישי חושבת שתכנון חודשי מקוצר בעמוד אחד זה קצת מיותר, כי אני מאוד אוהבת לכתוב דברים בכל יום בשבוע ולא בקוביות מאוד קטנות, אז אני מדלגת על זה ותמיד מתחילה ישר בתכנון השבועי. אחרי שסרטטתי את כל הימים, אני עוברת לעמוד של משפט ביום שמאוד אהבתי לעשות בחודש הקודם, ואני ממשיכה איתו גם בחודש הזה. בכפולה האחרונה של מעקב אחרי הוצאות ויוטיוב, החלטתי לעשות את המסגרת עץ, אבל קצת שונה משאר הכותרות שעשיתי, ושתואמת לכותרת הראשית של חודש אוקטובר. וככה נראה חודש אוקטובר. לחלק מהדפים הוספתי קצת קישוטים ועוד ציורים. כמו כאן הוספתי את הטאץ' הזה של העצים, כי אין כל כך הרבה מה לכתוב פה ואני לא צריכה כל כך הרבה מקום. כאן זה כבר כל השבועות סידרתי. משפט ביום, מעקב אחרי הוצאות ויוטיוב. וזהו, זה כל החודש. אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון ושאהבתם את התוצאה. אם אהבתם או אם יש לכם רעיונות לחודש הבא, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות. נתראה בסרטון הבא. ביי יוש!